אחרי השלב של ההובלה מגיע השלב של הפירוק. אז אלו ארגזים שבינתיים פירקנו. זה עבודה קשה, אבל אין ברירה. אתה רוצה, למשל, תראו, כל המרפסת, כל המרפסת זה מה שהיה לי במחסן. אני לאט לאט צריך לטפל בכל זה ולפזר אותו למחסן שלי. ואני רוצה להתחיל ליהנות מהגינה ומהנדנדה. סוף סוף, והיום השישי הראשון שלנו בבית, שאנחנו יכולים לשבת בסלון ולראות טלוויזיה. עוד לא סידרתי את כל הכבלים פה אל תוך בכלל הנושאים האלה של השריונים. ראיתי גם משוריין את אחד, את זה גם כן אי אפשר הכל ביום אחד. לקחתי מהדירה הקודמת את הצפצפה הזאת, פעמון הכניסה, זה צפצוף של ציפורים. מחר באור יום בן יעזור לי להתקין. המטבח כבר בעצם בפעילות, גם פח האשפה, המדיח, המקרר, כל האביזרים פה מסודרים. בקרוב אנחנו נעשה קידוש, קידוש לבד, כי יהיה לנו כוח ללכת לאף מקום, ובניגוד לנוהג שלנו להזמין, אנחנו היום לא מזמינים אף אחד. והמחסן שבניתי הולך ומתמלא. מכונת הכביסה זאת הפעם הראשונה שהיא נכנסת לפעולה. פה סידרתי את הארון הזה, ופה פטנט שאבי קבלן השיפוצים המליץ לי לחבר לנקודת חשמל, ואז יש לי אור מספיק. שימו לב, כל המגירות עוד ריקות, אבל מעליהם אני כבר מעמיס דברים. כל הכלים שלי, תנורי ספירלות, המתקן של תליית הכביסה, אני אתן אותו לקרמית כמובן. מי אם לא קרמית, היא גם תקבל את הווילון לחלון שיש לנו כבר, אנחנו לא צריכים, זה וילון נהדר. מה עוד יש לי להראות לכם? יש לי להראות לכם את המקום הכי קדוש שלי. זה כמובן המשרד. הוא גם חלק מהמחסן. אין לי ברירה. כמו בפעם בדירה הקודמת, יש פה את המקרר. מעליו אני כמובן מעמיס את הספרים והמון דברים שאני כרגע לא צריך אותם. זאת שידת נפוליון כזאת, אני מאוד אוהב אותה. ובכל זאת אני עצוב. אני עצוב כי עדיין המקום הזה ריק. לא מצאתי את המחשב הנייח. אז המסך עומד יתום, אבל היצירות היום תלינו. החשמלאי היה חייב לי, אז הוא בא ותלה את היצירות שאבא שלי, זיכרונו לברכה, הזמין אומן מבולגריה, פסל מאוד ידוע, בשנת 1973. הוא שילב לו את כל ההוצאות של הטיסה, של הבלון, וכמובן עבור העבודה, והוא עשה עבודה ייחודית. זה יונות השלום, והדבר הזה, המדהים, היה המתקן שמפריד בין החדר, הסלון, לבין חדר המתנה. מבחינתי, כשאני רואה את זה, אני נזכר באבא. הטלוויזיה לא אכפת לי כרגע שאני לא מתקין אותה. מה שחשוב לי זה למצוא את המחשב הנייח. החדר הבא
זה חדר שיהיה חדר אורחים, אורחים שאנחנו מארחים מחול, של המשפחה של רינה במיוחד. כמובן, יש פה עוד ארגזים, צריך קרטונים, צריך לפרק. יש פה ארון, מתחילים למלא, ממש לא מלא, יש לנו עוד הרבה דברים לשים. את המראות בן יעזור לי לתלות באור יום, ולא בשעות שמפריעים לשכנים. פה זה ארון נעליים שלי, עוד לא החלטנו איפה לשים אותו. ופה זה יהיה חדר המשרד של רינה, כולל ארונות. זה בעצם השולחן שלה, שהיה בעבר בסלון. אז זה יהיה פה, ויש פה שידה, ועוד שידה. בקיצור, הרבה עבודה. הרבה עבודה. חדר השינה שלנו, הטלוויזיה הפעלנו כרגע עם כבל מעריך. וזהו, אני כבר עשיתי את הספתח של האמבטיה וגם רינה. מים חמים, מדהים, כיף, כמו שהיה לנו בעבר עם המחמם מים של חברת הגז. זהו, על רגל אחת, אני מקווה שהסרטון הבא יהיה כבר שהבית מסודר. אבל ככה אפשר להרגיש מה אנחנו עוברים בשלב השלב שאחרי ההובלה. למדתי לקח שכדאי, בהובלה הזאת אנחנו עשינו עסקת חבילה של כולל טיפים וכולל אריזה. בהובלה הבאה שאני מקווה כשנלך נעבור לווילה, אז אנחנו נעשה גם, יש הרי חברה שמסדרת לך את הבית, בדרך כלל זה נשים, אז אנחנו נדאג שיהיה גם סידור. אז שיהיה לכם שבת שלום, אהובים, שיהיה רק טוב.